צהריים טובים לכם, תודה שהתנו, נמשיך את המוזיקה והקרה, תודה. תודה שהתנו הצהריים האלו, אנחנו בתוכנית חלקית כזו, מתכוננים כבר לעוד תוכנית ספיישל שתהיה פה עוד פחות מחודש, פורים כמובן. אבל אנחנו היום בתוכנית, כן, אל תיגע בזה. מבטחים! כן, מה שמעתם, לא הייתם ולא ראיתם. כמו שמעתם. אוקיי, אז אנחנו נתחיל ישר עם התוכנית שלנו. ואנחנו נתחיל עם בדיחה שאגב הביא לנו אופק בן שלום, אז אתם יודעים מה הייחוד של הבדיחות. ואנחנו נתחיל בבדיחה אחת. מה זה שחור, לבן? מה כתב פה? כן. ואדום. זברה משתזפת בשמש! כן, זה מאופק הזה. תודה רבה למשה את הבדיחה הזו גם. סלם לאופק. קצת קרדיט, תודה. אז כן. כן. אנחנו רק נסים להזכיר שהתוכנית שלנו בחסות נייק. גם נעליים, גם גרביים, גם בגדים. זה הכדור החדש. כן, זה כדור חדש גם של נייק. זה היה תוכנית בחסות נייק. מה אנחנו ישר עם כותרות השבוע? מה אנחנו גם תוכנית קצרה, לא ממש ארוכה. הראשון, צפון קוריאה ביצע ניסוי גרעיני לפנות בוקר בצפון קוריאה מן הסתם. וזה הוביל לרעידת אדמה של 5 ריכטר. בהודעה שנמסרה לתקשורת בעולם, צפון קוריאה מסרה כן, גם זה. אנחנו בכותרת השנייה. הפרסומת של בר רפאלי והחנון גררו תגובות ברחבי העולם, ואנחנו הצלחנו להשיג בלעדית תגובה דווקא מהחנון שהצטלם לפרסומת, שהוא אמר שאם זה במציאות הוא לא היה רוצה את בר רפאלי כחברה שלו, כי היא לא מספיק חנונית, כי היא לא יודעת מה זה משוואת טלס. וכן, ואנחנו עם הכותרת השלישית, שבספורט אנחנו נרחיב את זה בהמשך. מסמך אשדוד, הקבוצה המקומית שלנו עם סיימה ב1-1 מול הפועל חיפה. אשדוד צונחת וצונחת. כמו שאבא שלי אמר פעם אחת לפני כמה שעות, שאשדוד עדיין נשארה עם 18 נקודות מהמקום הראשון עדיין. כן, זה בדיחה, כן. טוב, אז אנחנו נעבור ישר לאורח שלנו, האורח היחיד שלנו, אמר לכם תוכנית קצרה. אופק ושלום, כתב הספורט שלנו, אנחנו נדבר על הדרבי, ריאל יונייטד, ועוד נרחיב. טוב בבקשה, אופק ושלום! נייק! מה שלומך, אופק? טוב, מה איתך? בסדר, אז אם המתח בזיו ואיש לא יש לזבזב, כי אנחנו נרחיב על נושאים לספורט, מיד חוזרים, איגלאי, יוצאים לפרסומות, מיד חוזרים. כן, אז איגלאי, חזרנו מהפרסומות, ואנחנו עם אופק ושלום, מה שלומך אופק? מה מצא? זה כדור, תודה על המתנה. כדור החדש של נייק. זה היה צריך לקלקל לשולחן. בוא נקרא שולחן, אנחנו מדברים על כדורגל היום, לא נרחיב בספורט, כמו שמתחילים בדרך כלל, אנחנו שומעים את הכל לסודות לפורים, חלס. אז אופק, מה אתה אומר על הדרבי אתמול שמכבי תל אביב הביסה את הפועל תל אביב, כבר לא קרה 20 שנה, 4-0 ענק, מה אתה אומר יכול להיות שמכבי תל אביב? יופי! כן. זה היה מעולה. התבוסה הכתה בעיניי, אלפי דמעות ושמשות ירדו לי מהעיניים. ממש התאהבתי בזה. מה אתה אומר? באמת, הפועל תל אביב, מאז שהאבוקסיס הגיע, אז הפועל תל אביב כבר מפסידה 3 משחקים ברציפות, 4 משחקים, זה כבר מ-2-0, 3-0, 3-0 ועכשיו 4-0. הוא רוצה ללכת הביתה? לדעתי כן. שילך הביתה, לישון, הוא צריך להתבטר. לאכול. שיעזור מהפועל תל אביב. להתבטר, שילך כבר, מי צריך אותו בכלל? טוב, אז זה עושה סקירה לדרבי, ואנחנו נעבור לאירופה, שכמובן המשחקים שהם יותר אטרקטיביים מהדרבי, כל הכבוד לדרבי הגדול של תל אביב. ריאל מדריד מול מנצ'סטר יונייטד כבר בשמינית הגמר ביום רביעי ב-9:40 מערוץ הספורט, כאן לידינו הסלוגן הזה.
אופק. לפני שאנחנו ניכנס למשחק של ריאל יונייטד, מי פייבוריטי? מי תיקח את המשחק הזה? ריאל מדריד או מנצ'סטר סיטי? מנצ'סטר יונייטד? לדעתי... משחק פתוח. בוא נגיד לך דבר כזה, ריאל מדריד, באמת יש להם את רונלדו, יש שם את צ'אבי אלונסו, כל השחקנים הטובים. תשמע, יונייטד, יש התקפה טובה, אבל יש גם מאמן שעטור ניסיון בדברים האלו. זה נכון, היא ממש התלבטות מאוד גדולה, קשה לדעת. אבל לדעתי, אבל באמת לדעתי, קצת טיפה מאנגליה, ריאל מדריד באה מספרד. נכון. לדעתי ריאל מדריד יש לה את הניסיון עם ברצלונה. טוב, אז זה האימון של ריאל מדריד. ואנחנו עכשיו ניכנס באמת אינטנסיביות. יונייטד באה בתקופה, בחודש וחצי האחרונים, באמת בתקופה מצוינת, חוץ מהפסד אחד. היא באה באמת בתקופה טובה. מה אתה אומר? ממפרסי יגיע לשלב שהוא כל כך ייחל לעבור ליונייטד כדי להגיע למעמדים האלו. ממפרסי יבלוט במשחקים הקרובים מול ריאל? האחריות של יונייטד השיבה. הוא יכול לבלוט. יכול אני לא יכול לדעת, אני לא יודע. אבל נראה לי שכן. ואנחנו, יש גם עוד סיפור מאחורי המשחק הזה, סיפור די גדול. רונלדו חוזר לאולד טראפורד ליונייטד. רונלדו, הוא חוזר כבר מצוין במשחקים האחרונים. הוא יונייטד, הוא יבלוט כמו שתמיד בולט, או שבאמת יותר קשה, כי רוזנט, מאמן שמכיר אותו. לדעתי, באמת לדעתי, זה לא שום סיכוי. לא סיכוי לרונלדו? לדעתי גם, הוא לא צריך להסתכל שם לדעתי, המשחק יהיה יותר מדי מהיר בשבילו, לדעתי. באמת. אתה יודע, הוא השחקנים המהירים בעולם, הוא השחקן המהיר בעולם. נכון, אבל איך אני יכול להגיד לך דבר כזה? מול שחקנים גדולים, קשה לו. באמת, הוא מתחיל להתבלבל, ומה שהוא צריך זה רק למסור. הוא צריך לחשוב יותר חכם. אז כמו שאמרת, בשבילך יונייטד תעבור. ואנחנו פותחים את סקר ב-eagle.co.il ואתם מוזמנים להצביע מי ינצח, ואחד מכם יזכה בפרס מתנת נייק, וזה הכדור החדש של נייק. אופק ושלום, תודה רבה שהיית איתנו בתוכנית הקצרה של איגל, ככה מבזקון כזה. אופק ושלום גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. עוזי קצת. זה לא משרק היה את זה גם? מאבטחים! יהיה את זה משרק. מאבטחים! כן, אז זו הבדיחה לפני הסוף. מה אוכלים בארוחת צהריים? שניצל או פירה? שניהם ביחד! זה גם בדיחה של אופק ושלום, תודה לאופק של את הבדיחה הזאתי. כן. אני בטוח שזה משרק, די עם פיונה. כן, יש לו כבר. שיר אחר. אתה רוצה פה מבטחים? לא. יופי. אז איגלה, סיימנו, תודה רבה שהייתם איתנו מהפסקון הזה, אנחנו נחזור בפורים, נפתח לכם תוכנית הרבה יותר ארוכה, עם הרבה יותר אורחים, יותר תוססת. איגלה, תודה רבה לכל אחרי השידור, לכן הצלם שלנו. תודה. תודה לאופק ושלום, איגלה, נחזור בפורים. צהריים טובים, המשך יום נעים, להתראות.